הישראלים התעוררו הבוקר ליום שמשי במיוחד, אחרי יומיים של חורף אמיתי, המונים הציפו את אתרי הנופש וגם את הכבישים. קמנו מוקדם, קמנו, לקחנו את הזמן הזה של הפקקים, ידענו שכל עם ישראל אחרי הגשם ירצה לצאת החוצה. הוא הצביע ביבי, הוא הצביע רק ביבי. מה זה קשור? חשבנו להיות במפל שר, אבל היה יותר מדי עמוס הכבישים לשם. ביטרנו. בנחל שער ברמת הגולן הופתעו מטיילים לפגוש את ראש הממשלה ומשפחתו. לפני כמה שבועות הבאתי הכרה רשמית של הנשיא טראמפ, המכיר בריבונות הישראלית על רמת הגולן לנצח. ואני חושב שיש צורך לבטא את הערכה שלנו בקריאת שמו של יישוב או קריה על שמו של דונלד טראמפ ברמת הגולן. אני אביא את זה לממשלה בקרוב. חג שמח לכם. ועוד לפני שיצא לטייל, הספיק נתניהו ליהנות מלילה בטבריה יחד עם ראש העיר רון קובי. אנחנו בטבריה על המים עם ביבי ושרה, שיהיו בריאים. אני חושב שביבי כל כך אוהב את טבריה, שהחופשה הראשונה אחרי הבחירות, אחרי הבחירות הוא הגיע לאן? אחרי הבחירות. וגם לפני הבחירות. בתוך כדי.